זה התחיל כבוקר רגיל. נסעתי ביחד עם עמית שלי לעבודה, אנחנו קציני מעבדה לזיהוי פלילי, מורגלים בדרך כלל להגיע לזירות של אחרי. בבוקר הזה אנחנו מאזינים בגל, שומעים את המוקד, מדווח לריבוי התקשרויות על ירי ברחוב אגסי בישיבה. סיטואציה ראשונה שעולה לי בראש זה מרכז הרב. היה לי ברור לחלוטין שמדובר באירוע חריג. צמצמנו לשם במהירות האפשרית, כי היה לנו ברור שאנחנו קודם כל אנשי משטרה, אבל רק לאחר מכן אנחנו אנשי זיהוי פלילי. הגענו למקום, הבחנתי בשתי שוטרים מצד אחד ועוד שוטר מצד שני בגרם המדרגות בכניסה לישיבה. שאלתי אותה מה קרה, שמעתי ירי, נצמדנו לקיר. הסתכלתי למעלה, ראיתי שש חלונות, פחדנו שאנחנו נקבל ירי דרך החלון. הלכנו לתפוס מחסה אחרי רכב והמשכנו לשמוע ירי. בשלב הזה היה לי ברור שאם אני עומד בחוץ, בשלב הזה רוצחים יהודים בתוך הישיבה. התחלתי לצמצם, בכניסה שוטר שעמד לידי חטף ירי ברגל ונפל לרצפה. הבנתי שאני נמצא בטווח אש, הייתי מאוד מאוד מפוקס, מכוון את הנשק לתוך גרם המדרגות, הבחנתי בשניים, שני צעירים רצים, הם היו די צעירים. אחד החזיק, הראשון החזיק אקדח ומצ'טה מגואלת בזמב, זה לא מצ'טה, זה סכין קצבים גדולה, והשני שאחריו במרחק של מטר מחזיק גם כן מצ'טה עם סכין שהיא הייתה מאוד מאוד מגואלת בדם, טווח של 5-7 מטר, זהו אני אוהם. ביצעתי ירי לעבר הראשון, ראיתי שהוא קורס, ירי לעבר השני קורס, המשכתי לבצע ירי, הבחנתי שיש לי גמר התחמושת, פניתי לעמית שלי של העבודה, ביקשתי את המחסנית שלו, החלפתי מחסניות. בשלב הזה קצין שהיה לפניי התקדם פנימה למדרגות, עוד שני שוטרים שהיו בצד ימין, התחלנו לעלות בגרם המדרגות, כי המחשבה האינסטינקטיבית שיש בראש זה שיש מחבלים בפנים ואנחנו חייבים לעצור את זה. עלינו בגרם המדרגות, הבחנתי בחרדי מגועל בדם, נכנסנו פנימה, נקבתי את חדר המדרגות, השירותים הקרוב בחשש שיצא משם מחבל. בנימה אישית הבנתי שאם יוצא משם מחבל זה או אני או הוא. במבט פנימה, המון המון דם, המון חרדים שוכבים על הרצפה, טבח, ולמעשה כאן הסתיים התפקיד שלי באירוע.